ערב טוב, ערב טוב, מה שלומכם? אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, אני היום, הינון מגל החליפי שלכם. לקחתי את הבדיחה הזאת ממישהו אחר שאמר אותה, עוד מעט אנחנו נגיע אליו ואתם תראו אותנו, אנחנו מאוד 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 שמחים שבאתם להיות איתנו, וזאת גם הייתה החלטה מצוינת, כי תראו מי נמצא איתנו כאן, מתן פלג. היי, שלום, מה קורה? מה נשמע בסדר? גאה להיות בממשלתך הפריטטית. אין כאן שום דבר פריטטי באולפן. בואו נהיה כנים עם הצופים. אני אשתלב, בואו נתפוס את הבנקו. יותם, לאט לאט, תן לנו פה, תן להתנהל בחצי עיגול הזה. ולעדך, אופיר דיין הישר מאוניברסיטת קולומביה, מה שלומך? כן? רגע, פעילה הישר ממעלה שומרון, אבל מעולה. למה? אין, נגמרו הלימודים? יש שם סניף של קולומביה. התחיל הסמסטר כבר? לא, התחיל בשבוע האחרון של אוגוסט. אז איך את מנצלת את הזמן בינתיים? זאת אומרת, מגיעה לפה פעם שלישית ברווח של שבוע, זה כיף חיים, מה יכול להיות יותר כיף חיים? החיים שלך מסירים. אבל פעם אחת איתך, זה יחיד ומיוחד. אוקיי, אנחנו נעבור לצד השני ברשותך. ואיתנו ארי גלר, נציגנו החרדי. אהלן, אהלן. משהו להציר? חשוב? באווירת הרוגע והשלווה שהשרית פה, אז כן, הטרנד עכשיו זה לייצר טוב, ואם הייתי צריך אחד, הייתי רוצה לחבר בין ג'ודי, לעשות כזה סולחה, בין ג'ודי ניר מוזס לשרה נתניהו. גר זאב עם כבס. ולעדך, בפעם הראשונה היום באולפן שלנו, יותם יעקובה. שלום יותם. כמובן הוא בפינת השמאלני. יאללה, בכיף. תספר לנו על עצמך קצת יותם. יאללה, יותם יעקובה, יועץ תקשורת, פעיל חברתי. ואימת הימין, אני מקווה. מה זה אומר פעיל חברתי? עובד, אתה יודע. בא להפגנות, משתתף, מוביל, מארגן אנשים. רוצה זה, אבל כאילו... האמת שהייתי הרבה מאוד שנים... שמע קצת מפוקפק, תן פרטים, אל תה. האמת שהרבה מאוד שנים אני השקעתי במיזם שהתקרה מפלגת העבודה. עכשיו אנחנו עושים לו פה את ההלוויה הכי ארוכה בעולם, אבל זה נגמר. אבל כן, פעיל, משתדל, כותב, מה שאפשר. אוקיי, אוקיי, זה עוד משהו חשוב שאתה רוצה לספר? לא, יאללה, בוא נצא לדרך. וואו, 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 אנשים פה אנרגטיים, אז גם צריך לעלות אנרגיה. אני רוצה להזכיר לכם שהפטיש כאן, אבל אני לא רוצה להשתמש בו. אנחנו נהיה מתורבתים ונסבלים, ואנחנו מתחילים. זה שאין היום ישיבת ממשלה ואנחנו דוהרים לבחירות, רק כי לראש הממשלה יש כתבי אישום וזה כל מה שמעסיק אותו, זו בושה וחרפה. לאנשים אין מה לאכול, עסקים נסגרים. אנחנו בגלל זה ביום רביעי הקרוב נשים על שולחן הכנסת את הצעת החוק שלא מאפשרת לאדם לרוץ לרשות הממשלה עם כתבי אישום פליליים. המצב לא יכול להימשך. זה יאיר לפיד, כמובן המצב לא יכול להימשך, ומה שהוא מדבר עליו זה המצב הפוליטי, כמובן. האם אנחנו לקראת בחירות מועד ד', אנחנו נחלק את זה לשניים אחד, האם אנחנו באמת לקראת בחירות, ואיך הדבר הזה קורה לנו, האסון הלאומי הזה, ואחרי זה גם נדבר קצת על הכוונה, שגם עליה יאיר לפיד דיבר, להעביר את החוק שאני קורא לו, החוק לביטול חזקת החפות, זאת אומרת שנתניהו לא יוכל לרוץ לראשות הממשלה שוב, במקרה ויהיה עוד פעם בחירות שהם אסון לאומי, ומכיוון שהוא פעם ראשונה פה באולפן, והוא חושב כנראה קצת אחרת מכולנו, יותם. אהלן. טוב, אני אתחיל ואני אגיד שלפיד בקטע שלו הוא דיבר על זה שהוא לא יוכל לרוץ. לדעתי הסיפור של לרוץ הוא סיפור אחד. סיפור של לקיין כראש ממשלה זה סיפור אחר. ישראל לא רצים באמת לראשות ממשלה, אין פתק לראשות ממשלה, יש רצים לכנסת. אז זה דיוק אחד להעמיד את יאיר לפיד במקומו. אני חייב להגיד שאני לא מאוד אוהב את זה, ואני מקבל את הטענה שאומרת שזה חוק פרסונלי, אבל אנחנו נמצאים כבר שנתיים, שלוש באירוע הזה של חקירות ראש ממשלה. אני חושב שהחוק הזה כשלעצמו הוא נכון. ועוד פחות או יותר משבוע, דרעי כנראה הולך לקבל המלצות לכתב אישום, או לא, אבל ייתכן מאוד שכן. ויכול להיות שאנחנו נראה דרעי מתפטר בגלל אישומים לא פחות חמורים ממה שנתניהו נמצא בהם. סיטואציה די מוזרה, אתם חייבים להודות. דרעי הוא שר, הוא לא ראש ממשלה, אבל ארי, אני כן רוצה קודם להתעסק. קל וחומר. לכן צריך לטעות שלא, כי יש גם חוק. צריך להתחשב בחוק. המעמד של שר הוא כמו של ראש ממשלה. אבל ארי, אני רוצה באמת שנייה להתייחס לעניין הפוליטי. עזוב שנייה את החוק, נחזור לדבר עליו עוד מעט. א', איך הדבר הזה קורה, ב', האם זה רציני, האם אנחנו הולכים לבחירות, ואת יכול להתייחס גם לאריה דרעי במובן הזה שהוא בעצם היה האיש שסיפק את הערבות לכל העניין הזה, לכל ההסכם הזה. מה אנחנו רואים כאן? טוב, תראה, האמת שלי לגבי שלוש שאלות היו. אני סומך עליך, שאתה תתמודד טוב. תראה, לגבי... תראה, מה שאנחנו רואים כאן זה כנראה איזשהו משחק, שאני לא חושב שמישהו מהצדדים כאילו יודע מראש לאן הוא רוצה ללכת, אלא עם נתניהו. נתניהו היחיד שככה אם להוסיף לזה סוגריים, בגלל שכאילו התיעוב נגדו הוא כל כך גדול, אז באיזשהו מקום כבר אנשים כל הזמן חושבים באופן קונספירטיבי, ולא באמת כמו הראש של נתניהו על בסיס מה שראינו עד עכשיו. אז הוא קודם כל הנעלם הגדול, מה הוא רוצה. וכארי? גנץ,
בחירות או לא, אין כן. מושג. זה, אתה יודע מתן. מה? זה תלוי בדינמיקה של הימים הקרובים. אנחנו לא פה בראיון, אנחנו בפאנל. צריך פה לנהל דיון. נהל דיון, מתן. אז אני אגיד לך כבר שלושה דברים שלי להגיד. קודם כל, החוק הוא חוק גרוע מאוד לדמוקרטיה הישראלית בכלל. אז עזוב את החוק, דבר איתי על הבחירות, אחרי זה נדבר על הבחירות. בחירות, אני אישית, ברמה אישית, אני נגד בחירות, ואני גם חושב שנתניהו, כשואל הכי ותיק והכי עילוי בפוליטיקה, יודע שבחירות, לדעתי, בסוף לא יעשו לו טוב. זה לא סתם סיסמה. זה השיקול? זה השיקול שלנו? בוודאי. האם זה יעשה טוב לנתניהו או לא? תראה, אנחנו במצב כאוטי לחלוטין. כן, כן, לא נהיה רגע תמימים. אני נגד בחירות ברמה הערכית, ברמה החברתית, כי זה לא טוב לחברה. אבל כשאתה מדבר על המשחק ציני של פוליטיקה, ושם השיקולים הם פוליטיים לחלוטין קרים, מה אני מרוויח, מה אני מפסיד תועלתנית, אני חושב שבחירות הן לא טובות לליכוד, הן לא טובות לנתניהו, ולכן לא כדאי לצאת לבחירות. אופיר, אבל אולי זה מה שצריך. אולי הממשלה הזאת הרי לא מתפקדת, היא לא פועלת, לא בקורונה ולא בדברים אחרים. היום בוטלה ישיבת ממשלה באופן סופר חריג שאני לא זוכר כמו. אולי זה מה שצריך. תראה, אין ספק שהממשלה לא מתפקדת. בסדר? אנחנו במצב חסר תקדים מבחינה כלכלית, מבחינה בריאותית, מכל הבחינות הממשלה לא מתפקדת, אבל אני לא חושבת שבחירות זה מה שיפתור את זה. בסוף אנחנו מסתכלים על מה שקרה פה בשנה וקצת האחרונות, לצערי לא רואה ממשלה שתתפקד הרבה יותר טוב מזה, אז מה יקרה? נבזבז עוד זמן על בחירות, נבזבז עוד כסף על בחירות, ובסוף נגיע לאותו מצב עוד פעם עם אותה מפת מנדטים, עם כל הכבוד לימינה שמרים עכשיו 19 מנדטים, אנחנו יודעים איך זה נגמר בשבילם כל פעם, אז אני נותנת להם 10-12 okay, מנדטים. אוקיי, והחוק? והחוק זה סיפור אחר, זה יאיר לפיד באמת, הוא צריך להסתכל במראה, באמת, אולי להחליף קריירה להיות קומיקאי. מה שהוא אומר עכשיו בסין כזה, הוא אומר דבר כזה. אני לא רוצה עוד בחירות, אז תנו לי לחוקק חוק שיבטיח שגם אם יהיו עוד בחירות, אף אחד לא יוכל להרכיב ממשלה. כי ראינו שהיחיד שיכול להרכיב ממשלה בסיטואציה הזאת, אם לא אוהב את זה ואם לא, זה נתניהו. בוא נזכור שאפשר להרכיב ממשלה אחרת בתוך את הכנסת, זאת אומרת, מבלי... זהו, זה לא דבר רע, זה גם מה שהיא אומרת. אם תיאורטית... לא, אני לא חושב... שנייה, אבל מתן, מה שהוא אומר לי, בלי שאומרים לי באוזן שהוא מתכוון לממשלה קצת אחרת ממה שאתה... לגמרי ממשלה אחרת. אותה ממשלה שגנץ היה צריך להרכיב מלכתחילה, ממשלת מיעוט, זה ברור. אבל נגיד יותר מזה, עכשיו אנחנו חוקקו גם... תיאורטית. אבל גנץ איבד כל לגיטימציה להיות ראש ממשלה, אם אתה מסתכל היום על ההתאמה לראשות ממשלה... יותר מזה, גנץ, יותם, איבד גם בכלל את המנדט המוסרי להצביע בעד החוק הזה. הוא יושב עם נתניהו בממשלה. זה לא מה שזה אומר, אני חייב להגיד, אבל אני אגיד לכם עוד דבר. כרגע, בצורה די מפתיעה, גנץ הוא הדבר הכי קרוב להחליף את נתניהו. למרות שהוא קורס בסקרים, למרות שציבורית הוא באיזושהי מפולת תקשורתית, ואת זה אני אומר כמי שמסתכל עליו בטוויטר ובכל הרשתות, והוא באמת במצב רע. אם הוא יצליח לסגור את נתניהו לתקציב דו-שנתי, הוא יכול מאוד בקרוב להיכנס לבית ראש ממשלה. זאת אומרת, זה עניין של חודשים, זה כבר לא רחוק מאיתנו. זאת אומרת, יכול להיות מאוד שמה שיקרה זה שדווקא ביבי הולך לאכול פה מגנץ מכה פוליטית. ועכשיו למפגש שלנו ביום ראשון עם הפגנות שהיו אתמול, שוב פעם אתמול, אלפים הפגינו פה בירושלים, לא רחוק מאיתנו, כנגד ראש הממשלה נתניהו, בעד ספיידרמן, בעד וונדר וומן, בעד כל מיני ריקודים מוזרים, וגם היה שם כאן חבר'ה שכל המצב של הקורונה והעצמאים הפריע להם. אני לא יודע כבר מה אפשר להגיד, אז בוא נתחיל איתך, אופיר. טוב, יש הרבה דווקא מה להגיד, אני חושבת... שזה אני פונה לך. בוודאי. תראה, אני חושבת שכבר אמרתי את זה בפורום הזה ואני אגיד את זה עוד פעם. אני חושבת שהימין לא לוקח במספיק רצינות ההפגנות האלה. אני חושבת שזו אולי הנקודה שהכי חשוב שנסתכל עליה. בסוף הימין מסתכל על זה ואומר, התקשורת מגזימה, אין כל כך הרבה אנשים, מסיבת הדבקה בקורונה. נכון, זו מסיבת הדבקה בקורונה, אגב, לא פחות גרועה מהחתונה. האמירה הזאת שההפגנות מדבקות, אגב, גם אם תרצו עושים הפגנות, לא ראיתי שיש עדויות לא במפגנות שאם תרצו, ולא בהפגנות זאת. יכול להיות, אני יודע, בהפגנות שאם תרצו עם כך הרבה אנשים, בטח שאי אפשר להידבק. יכול להיות, אני לא חוקרת אפידמיולוגית, אבל הנקודה היא אחרת. הנקודה היא שיש היום מצביעי שמאל שמתעוררים. אני נוסעת
רואה אנשים בגיל של ההורים שלי ואנשים בגיל של אחיינים שלי הקטנים עומדים על גשרים בכל הארץ ומפגינים, ואם מצביע ימין לא יתעוררו מהר ויבינו שיש פה התעוררות ענקית של השמאל שמבין שהוא צריך להביא מצביעים באוטובוסים לקלפיות, אנחנו נהיה בצרות צרורות. אני אגיד שני דברים. קודם כל, אני חושב שתמיד צריך לקחת ברצינות הכל, בטח ההפגנות כאלה צריך לקחת ברצינות, וזה נכון. אבל מצד שני, כשאתה מסתכל על האנשים שמגיעים להפגנות האלה, ואתה רואה גם את הברונים שמממנים את ההפגנות האלה, זה לא יוצא מתוך המשבצת של השמאל הברור והמובהק, ולכן, אם היו שם מבחינה תיאורטית מצביעי ליכוד, סניף פתח תקווה, סניף ירושלים מצטרף להפגנות, זה היה מראית את הכיסאות. אוקיי, אני רוצה להראות לך איזושהי תמונה. אנחנו ניתן לכם, חברים, הכל יהיה בסדר. אני רוצה להראות לכם תמונה. זאת תמונה מאתמול מההפגנות. אני חיים אליהו חביב או חביבי. אני ומשפחתי קורבנות שואה של המשטר הגזעני הנאצי. עכשיו, אני רק רוצה להפנות אתכם פה, מעבר לגועל נפש ולכפיות טובה של האיש הזה, שלא יודע מה זה חופש בכלל, ומה זה חירות, ומה זה דיקטטורה, סמל הצלב קרס שהוא עשה שם, זה לא סמל צלב הקרס הנאצי, אלא צלב קרס אינדי. אז קודם, תבדוק היסטוריה לפני שאתה עושה שלטים כאלה. מה זה הדבר הזה, יותר? לא יודע, אני לא מכיר את האיש, וזה גם לא רלוונטי לדיון, אבל אני רוצה להתייחס למה שאתה אמר. לא, זה כן רלוונטי, ואני כן רוצה שתתייחס. יש בן אדם אחד כזה, 32,000 רוב האנשים לא מתלבשים בבגדים האלה ולא נושאים כזה שלט. רוב האנשים... נושאים שלטים אחרים, מדהימים. רגע, אני במקרה הייתי בכל ההפגנות האלה. אז אולי פעם אחת תתנו לי רגע להגיד משהו על זה, תקשיבו. יש פה התלכדות של שני דברים. יש פה קבוצה אחת שכבר שנים מתנגדת לשחיתות והם כועסים על נתניהו בגלל כתבי אישום. זה קבוצה אחת. רגע, מתן, שנייה אחת, יקירי. אוקיי, זה קבוצה אחת. הקבוצה הזאת היא דוגרת, אספה אנשים וגיבשה מאחוריה אנשים שזה מטריד אותם, שהם מאוד אלימים, שזה סכנה לדמוקרטיה. זה אנשים אלימים ביותר. לא, אני לא מסכים. אני מוכן לתת לך דוגמאות. זה קבוצה אחת. על הדבר הזה מתלבש פה ניהול קלוקל של משבר הקורונה בפן הבריאותי, ובוודאי בפן הכלכלי. יש היום, לפי הנתונים הרשמיים של המדינה, 1.32 מיליון, אוקיי? אנשים שהם כרגע בלי פרנסה, זה עצמאים, זה מובטלים, זה אנשים אחרים. אם האנשים האלה פוגשים את המתנגדים של השלטון... אתה מערבב אבל שני דברים שלדעתי... אבל זה הכל מתערבב בהפגנה. המון המון... זה מה שקורה שם, כל המסעדנים... הם שם. הם לא מגיעים לשם. הם עובדתית לא מגיעים לשם. בטח שהם מגיעים. ההפגנות האלה הן פגיעה חמורה מאוד באותם מסעדנים ובאותם עצמאים. יש המון עצמאים שאוהבים את מדינת ישראל כיהודית ודמוקרטית, ואוהבים את חוק יסוד הלאום. אני חושבת שהם נכנסו רגע. אבל ברגע שאני מסתכל על השלטים האלה, ואני לא מתייחס לנקודת הקצה של הצלב קרס, כל מה שאתה רואה פה על שלטים של מדינת אפרטהייד, חבר'ה, תקשיבו שנייה, בואו ניגע בעיקר, שנייה, אופי, משפט אחד לעניין הזה. שנייה, וגם אריו צריך לדבר כאן. אוקיי, משפט אחד לעניין הזה, חבר'ה, תסתכלו על החלק הארי, בסדר? לא על השוליים, בסוף יש פה קבוצה של אנשים שמרגישים שהממשלה לא עובדת בשביל האזרחים, בין אם הם בגלל שהם מושחתים ובין אם בגלל שהם הקריסו להם את הפרנסה. זה אנשים בהפגנות, תרצו או לא תרצו, זה אנשים בהפגנות. זה לא השלטים גם. אל תסכים. חברים, יש פה אדם חר יצאתי, לקחתי את נפשי בכפי, ויצאתי להפגנות יחד עם אשתי, במקום ללכת לסתם איזה, זה גם, אתה יודע, מקום לטייל בו ולראות בו. אז קודם כל, סתם מצחיק אותי לחשוב שזה לא שמאל. כאילו, הרי לא היה שם שום טיעון על שום דבר אחר, וגם כל הטיעונים היו נורא מבולבלים, אז משהו פרקטי משם לא הולך לצאת. לא, אני גם רואה פה, אני מחפש שלטים על קורונה בוויז'ואל, משהו שם לא הולך לצאת מעבר. מעבר לאנטי נתניהו. אבל תראה, בסוף החיים הם כמו ניישנל ג'אוגרפיק, ובסוף צריך להסתכל, כולנו קבוצות חתולים מכל מיני סוגים שגם רבים רבות על טריטוריה, ואני הייתי שם. ואני אומר לך, תקשיב, כילד חרדי שגדל בתוך עם טישים ותפילות וקברי צדיקים, אתה ראית שם בדיוק את כל האלמנטים האלה. ראית אלמנטים של קבוצות, של אנשים שזהותית הם נראים שייכים לאותם מקומות שהם באים ביחד עם הילדים, וחווים חוויה, ואת אלה שביותר אקסטרים. אתה אומר בילוי לליל אוגוסט. גם, אבל גם הם מרגישים משהו, הם מעבר לזה, הם גם יש בהם איזה משהו. אבל גם בסוף זה איזה חוויות כאלה שאנשים, אתה יודע, רוצים לפרוק על משהו אמורפי שלא בהכרח... במשפט? שאלה, זה לא אמורפי. אני מוצב מאוד מההפגנות האלה. ממשלת איחוד, והייתי בעד ממשלה הזאת כדי להרגיע את הרוחות, כדי להוריד את גובה הלהבות, והשמאל הוא חצי מהממשלה הזאת, וזה מאכזב אותי שבכל זאת אנשים במחנה השמאל הולכים סערורים אחרי ההפגנות. אין אף אחד בממשלה שמציר על עצמו שמאלים, מתן. יש מישהו אחד בממשלה שמציר על עצמו שמאלים? כן, איציק שמולי ואמיר פרץ. לא אמרת קודם שאתה מייצג את העבודה בעבר? זה לא מגיע אתכם. זה צדיק לברכה. חברים, אתם לא מבינים מה קרה, אנחנו צריכים לצאת לפרסומות.
פרסומות זה חשוב. אתם הייתם בסדר עד עכשיו, אבל קצת בוא נרים קצת האנרגיות, בסדר? כמו בהפגנות האלה, פרסומות, ואנחנו חוזרים הרבה יותר אנרגיות. אם זה אפשרי, פרסומות. תחפושת של תרנגולה. חזרנו, ותודה רבה שגם אתם חזרתם. אנחנו נמשיך עם הרעיון של יונה אברושמי בחדשות 12 ביום שישי בערב, והשרה שהוא יצא. כן, מפצים מחלות, כן. לא יודעת איך הם הולכים, ערומים. זה אנשים שצריכים להרחיק אותם מהחברה. לא מזיק לאף אחד, לא הולך להפגנות, לא... אני, זה מה שאני חושב. הלכת לבלפור? לא הולך. למה? לא הולך. יש לו שבבית שלי יושב, לומד, אוכל, שותה, זה הכול. בלפור יש בחורים צעירים, הם הלכו לשם. והם יודעים מה לעשות. אוקיי, מי שראיתם בתמונה עכשיו זה אדם בשם יונה אברושמי, מי מכם שלא זוכר בשנת 83, במהלך הפגנה של שלום עכשיו כנגד מלחמת שלום הגליל והממשלה. הוא השליך רימון, רצח את אמיל גרינצייג. ופצע עוד מספר אנשים באירוע מתועב של אלימות פוליטית, זה ברור לכולם, כולנו באותו צד בעניין הזה, אבל ברעיון לא כולנו באותו צד, למה הוא קרה, מאיפה הוציאו אותו, מה המטרה, אם יש מטרה מאחורי, מתן. אז כך, קודם כל, נסתכל רגע אחורה על השמאל. מה השמאל אומר על הימין בנוגע להסתה שקדמה לרצח רבין? אומרים שהימין יצר תיבת תהודה, של הסתה, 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 בידיעה שבסוף יכול מאוד להיות שמישהו יצא ויפגע, מישהו יעשה את המעשה. זה מה שברוני השמאל עושים היום בהפגנות האלה. יוצרים תיבת תהודה של הסתה, של הפגנות עם קריאות של בוגד, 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 וכמובן שאף אחד לא קורא לרצח ראש ממשלה, אבל התיבת תהודה יכולה לטמטם איזה מישהו שהוא יעשה את המעשה. עכשיו הלכו עוד צעד קדימה בתיבת התהודה, ומתחילים גם להזכיר שגם בימין עשו את זה, וגם בימין עשו את זה. מכשירים את השרץ, יש פה הכשרת תודעה, תעמולה קשה מאוד. שמה, איזה... ואני אומר לך... מה המטרה? המטרה היא להכשיר תודעה שאחד ילך ויעשה מעשה וינסה לרצוח את ראש הממשלה. מבחינתי, השמאל הוציא חוזה על הראש של נתניהו. ולמה? זה רק מבחינתך, מתן. כי הוא מאמין. אין עוד בן אדם בעולם שחושב ככה. כי הוא מאמין, רק שנייה, כי הוא מאמין שהסתה מובילה לרצח. וזה מה שהוא עושה. טוב. כן, שנייה, תן לי אותם כי הוא... אני חייב להגיד, תראו, השאלה באייטם הזה צריכה להישאל, מה הערך העיתונאי של הכתבה הזאת? והערך העיתונאי היחיד שסביר הוא לתת לחברה הישראלית תמרור אזהרה. ככה זה נגמר, ההסתה היא דבר מסוכן, אנשים נהרגים מהסתה, אנשים מתים, אנשים שיוצאים להפגנה, לממש את הזכות הפוליטית שלנו. אז למה לא ראינו בן אדם שמכה על חטא, שאומר שזה מסוכן להסיק? מה שמשותף לשתינו, ששנינו ראינו את הכתבה הזו, ושנינו לא שבעי רצון. שנינו מגנים. אני לא מרוצה מהכתבה הזאת. אז למה עשו אותה לדעת? אני חושב שיש פה איזה עיוות, יש פה איזה עוול מסוים, אוקיי? הדבר החשוב להראות זה שבסוף יש מי שיתרגם מילים למעשים, אוקיי? ויש פה אחריות למשטרה, נתחיל לפעול. אני בינתיים, אני יודע שמתן אתה לא תסכים איתי, אבל אני בינתיים רואה אלימות פוליטית משמעותית מימין לשמאל, ולא להפך. אני רואה את אמי פופר, ג'ק טייטל, אישי שליסל, אני רואה אלימות פוליטית ממשית שהורגת אנשים. וכל מיני שמאל קיצוני לא פוגעים בחיילים. תן לי שם. יונתן פולק קרא לאמץ זריקות אבנים. אני לא חושבת שצריך לעשות פה תחרות מסכנות. זה לא תחרות מסכנות. אתה יודע מה מצחיק? הרעיון הזה היה רעיון חשוב. אני הזדעזעתי שצפיתי בו. אני חושבת שזה תמרור אזהרה סופר חשוב. בניגוד למתן, אני לא חושבת שיש פה איזה מועצת חכמי השמאל שיושבים ומוציאים חוזה על ראשו של ראש הממשלה. תודה באמת שיש מישהו שלא מאמין בקונספירציה באולפן. אני מאמן את כל הדברים האלה. סבבה, תן לי לסיים. אני לא חושבת שיש מישהו בשמאל שיושב ורוצה שמישהו מהימין, כמובן, להוציא אנשים לא שפויים. אני לא חושבת שהרוב השמאל הציוני רוצה שמישהו יבוא וירצח ראש ממשלה. בבקשה. לא, זה יפה. לא, אבל זה לא. לא יכול לחשוב לסרב עכשיו בסיטואציה, כן. אני חושבת ש... אבל הנקודה פה היא אחרת. הנקודה היא העליהום כשמנסים לדבר על אלימות גם מהשמאל הימין. אני חושבת שגם הסיפור עם הילה קורח שהזדעזעה מאברי גלעד שאמר שהוא לא רוצה שחקים יתמכו בטרור, גם... אבל זה לא אלימות. שנייה, והפאנל... לתמוך בטרור זה לא אלימות. לא, את מדברת איתי על רעיון שקרה באולפן. אני מדברת לך על אנשים שחוטפים מכות, על אנשים שנהרגו. אני אתן לך, שנייה, אני רוצה לתת דוגמאות. חשוב דוגמאות. זה מאוד חשוב. ניתן לך כמה דוגמאות. הנה דוגמאות משמאל לימין. ידידיה סגל. מוחמד חביישי, שהתפוצץ בתחנת הרכבת בנהריה, הצביע ליכוד, אזרח ישראלי שהצביע ליכוד, איש שמאל. האנשים שרצחו, הרוצחים המתועבים שרצחו את שני השוטרים בהר הבית,
הצביעו ליכוד. לא, אבל חבר'ה, זה לא... שנייה, רגע, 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 תן לי, ואחרי זה תגיד לי איפה אני מבולבל. הוא עכשיו יגיד ימין פלסטין. כן, נשאת מלחם, שביצע את הפיגוע ברחוב דיזינגוף. אלה אנשים שהרשימה המשותפת תומכת בהם, מעודדת אותם, שמחה בהם, ואם אני זוכר נכון, המשותפת היא חלק מגוש השמאל. תזמין לאולפן נציג של הרשימה המשותפת לשם שינוי, תשמע מה שיש להם להגיד. אני מדבר עם נציג של השמאל. אני לא נציג של הרשימה המשותפת, אני נציג של השמאל. אתה חושב שהם פסולים מלשבת בממשלה? רצח פוליטי פרסס, זה שי שליסל, הולך לבית הגאווה. רצח פוליטי, שי שליסל? הוא רצח פוליטי, מה פוליטי בו? מה פוליטי בו? הוא רצח מפגינה מצד הגאווה בגלל שהוא מתנגד ללהט"בים. מה יותר ברור מזה? להט"בים זה אירוע פוליטי? אה, זה לא אירוע פוליטי? לא. אה, היושבים של האולפן הזה תומכים בנישואים גאים? תומכים בפונדקאות? אני תומך בפונדקאות. לא, אני לא תומך בפונדקאות, גם לא נורמלי. לא, אני עכשיו כל הימנים כמו אותו דבר. רגע, בוא ניתן להארי. זה לא קשור לימין. בוא ניתן להארי. אל תיקחו קרדיט על כל הימין. יש סוגיות במחלוקת בישראל. אם מישהו הלך ורצח מישהו בגלל מחלוקת פוליטית, זה רצח פוליטי. גם זה יצחק רבין, גם זה שירה בנקי. ואם הוא רצח אותו כי הוא יהודי. אז זה לא מחלוקת בתוך החברה הישראלית. אז הערבים הם לא חלק מהחברה הישראלית. לא, אבל זה חלק מהסכסוך הישראלי-פלסטיני. זה בצד של הפלסטיני. לא, הסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא סכסוך בין ישראלים. בוא ניתן להארי. אתה מבין את זה? הם פלסטינים או ישראלים? אותי אתה לא צריך לשאול את השאלה הזאת, תשאל אותם, תזמין אותם למה ששאל אותם. אני אגיד לך מה יקרה בתוך חברה הישראלית. אני אדבר איתך. אתה פוסל אותם מישיבה בממשלה? אנחנו מייצגים אותם מפופר. חברים, אתם ארבעה אני אחד. כדאי שתשמעו שיש לי להגיד. אנחנו מייצגים אותם מפופר? הערבים, לגיטימיים. אני מבין. עוד 1,000 שנה נגנה את הערבים הישראלים. אני אנחנו, אנשים שיושבים כאן, מייצגים את עמי פופר? לא אמרתי את זה, ממש לא. יופי, תודה ארי. תראה, קודם כל האמת שאחד הדברים ששאלתי את עצמי היום זה כאילו באמת, אם ניסיתי להיזכר בשמות של שמאלנים שרצחו או ימנים, נכון? זו החלוקה כרגע, לא נזכרתי, זה כנראה בדיוק בגלל הדברים שהצפת. שתיים, תראה, לאורך, אם מסתכלים רגע שנייה אחת ועושים רגע איזשהו השוואה קטגורית, אז אצל השמאל פשוט האלימות ממוסדת, ולא רק זה, יש לה גם צידוקים, והיא גם מכנה את זה התותח הקדוש או כל מיני דברים. זאת אומרת, זה כאילו הם מאדירים את הדבר הזה. ואם דבר אחד קטן אחרון, תראה, וזה עכשיו בשביל ההתחכמות, בכל זאת אנחנו בישיבה. אז תשמע, הבחור, הברושמי הזה, היה לו שם, הוא חתול רחוב ממש מעניין ככה, והוא מסתכל על זה. הוא אמר שביבי יותר גדול מבגין. הוא עשה מעשה בשביל בגין. בגין, כן. מסתבר שלמרות שביבי יותר גדול, עדיין אין אנשים שעושים כאלה דברים. אז אולי גם זה נקודה. אוקיי, עכשיו אני רוצה להראות לכם סוג של, אני לא יודע אם להגיד עליהום, וזה קורה עוד פעם, עמית סגל אחרי דברים באולפן שישי. שוב, סופג, הפעם זה היה פשוט ברמות הרבה יותר מבחילות, אתם רואים את הציוצים. מול העיניים שלכם, על עיתונאי שבאמת, אחד, עמית סגל לא צריך את ההכשר שלי כדי שנדע שהוא עילוי עיתונאי, והוא האמת שהוא גם לא צריך את ההגנה שלי, כי הוא באמת יודע להגן על עצמו טוב, אבל מה שקורה כאן אתמול נגד עיתונאי, לא יודע, מישהו רוצה להתקדם. כן, זה מתקשר אגב למה שאני אמרתי. ארי הוא היחיד שהיה עיתונאי, חוץ ממני. תראה, אני אוהב, אני אגיד לך למה. כי עמית סגל, לאורך השנים האחרונות, התנהל בתקשורת הישראלית כמעין איזה דמות של מלאך. בעוד שכל המיטב מהצד השני של הפוליטיקה, של המשחק, הכניסו, הביאו את העמדות שלהם, באמת, במחשבה, דיבור ומעשה, הוא לא עשה את זה. ואתה יודע, באיזשהו שלב אתה שואל, או אנשים מהצד שלו שואלים, טוב, עד כמה הוא יכול להיות חנה בבלי במועדון של הארסים, שכאילו כל אחד באמת עושה מה זה? ואז, ומילה אחרונה, ובכל זאת אתה רואה שהבן אדם ממשיך להיות מלאך, בהקשר הזה, והנה זה מה שיוציא אותו החוצה. כן, טוב, עניינו כתבתנו לענייני. הפרקליטות עכשיו אישרה לפתוח חקירה נגד יונה אברושמי בחשד להסתה, בניגוד למה שהוא אמר בזה. אבל הנקודה, אני חושבת, הרבה יותר חשובה, היא ש הוא איש מתואב, רוצחים משמאל. אבל אופיר, אנחנו מדברים על עמית סגל, כפרה. לא, אבל לא, אבל זה חשוב. לא, אז בנוגע למה שקרה בערוץ 12 עם הפאנל של עמית סגל, מי שטוען, כמו הפאנליסטים בערוץ 12, שהם נגד אלימות, צריך להיות מוכן שידברו על אלימות מכל סוג שהוא. כן, בסדר. מימין, לשמאל, משמאל, מימין, כדי שכולם יהיה להם תמרורי עזרה. לא רק שלימין יהיה תמרורי עזרה. הם כולם שם בקמפיין. הסיבה שהם לא עשו את זה, הם בקמפיין. נכון, הסיבה שהם לא עשו את זה, זה כי זה... אני חושב שהמעשים של חגי סגל הם מעשים נוראים, מה שלא סבא. חגי, אנחנו מדברים על עמית. זה בדיוק מה שאני בא להגיד. המעשים של חגי סגל ראויים לגינוי, ועמית סגל לא צריך לשאת באשמה על הדברים שאבא שלו עשה. דבר די פשוט. אני חושב שכל מי שמערב... מי צייץ? אומר לי הבחור הזה שנמצא שם, אוי, נלדד יניב!
פינוי המשפחה, אגב, אחד האנשים האלימים והמסוכנים בישראל. פינוי המשפחה מבלפור זו רק ההתחלה. העתיד הוא הנהלה של משרתי ציבור, שקיפות, חמלה, מקצוענות, עובדות, אני לא יודע אפילו מה זה עובדות. חלוקה צודקת, סולידריות, סיפור משותף עם תקווה. את כל זה המחאה באה לשנות, לכן באים כל שבוע עוד ועוד, זה ייקח זמן, אבל זאת תהיה שנת המהפכה. כי הצעירים באים והלך הפחד, מה שאלדד יניב בעצם רוצה, זה ממשלת קומיסרים, כי הקומיסרים הם חכמים. ואגב, אני רוצה פה איזה הערת אגב, לפני שנשמע מה יש לכם להגיד. אני לא רואה את אלדד יניב בהפגנות האלה. האם ייתכן שהוא שולח אנשים אחרים לעשות את העבודה השחורה שלו, ולא, אין לו את האומץ לרדת לרחוב? כן, יותר. קודם כל, מה שהוא כתב זה עובדות, זה אחד, ואני חושב שהכוונה שלו בעיקר הייתה, לא, אתה פספסת שם את זה, אז עכשיו אני רוצה להגיד כמה דברים. תראו, אחד הדברים שאני חושב שאלדד יניב מתכוון אליהם, הוא למשל הסיפור של אי מינוי מפכ"ל קבוע, אוקיי? הדבר הזה הוא מייצר איזשהו מנגנון שבו כל מי שהוא, או כרגע המפכ"ל, או מועמד למפכ"לות, הוא כרגע רוצה להשיג את המינוי, ולכן... למה אין מפכ"ל קבוע? תזכיר לי רק, שכחתי. לא, זה חשוב, צריך למנות, צריך למנות. לא, למה זה לא נעשה? בגלל הוועדת מינויים, בסדר, אני מבין שיש שיקובים. מי קבע את זה? לא משנה, מה שחשוב. מה לא לא משנה? יותם, אם אתה מדבר על משהו, מה זה לא משנה? רגע, כולנו מסכימים שצריך להיות מפכ"ל קבוע? כן. יפה, תודה רבה. כולנו מסכימים שהשר לביטחון פנים הוא זה שצריך למנות אותו? אני מסכים איתך. אז למה זה לא קורה? בסדר, אני תשאל את השר שלך שנראה לי שאתה... זה לא השר, זה הדרג המקצועי לא נותן. בסדר, מה שאני מנסה להגיד פה זה שיש כל מיני מנגנונים שמייצרים את השיטה הזו שבעצם הם אוכלים מכף ידו של נתניהו, בין אם זה אנשים שרוצים מינויים, ובין אם זה עיתונאים, ובין אם זה הרבה מאוד אנשים שהם כרגע מתקרנפים פשוט כדי לקבל את תשומת לב של הממשלה. והדבר הזה צריך להיגמר, צריך להיות הפרדה כמה שיותר ברורה בין הממשלה לבין הכנסת. אבל זה לא מה שהוא אמר, זה בדיוק מה שהוא אמר. עכשיו בניגוד לרב עובדיה. מה שאלדד יניב אמר בציוץ הזה, זה בשביל מה תשים לנו את הציוץ שנראה אותו ברקע עוד פעם, שנבין. מה שהוא אומר, זה מה צריך בישראל דמוקרטיה, בואו ניקח אנשים שהם משרתי ציבור, לא נבחרי ציבור, הם יקבלו עבורנו את כל ההחלטות, אולי גם נוסיף... הפוליטריון. אולי נוסיף עוד כמה... לא, זה ממש הפוליטריון. הוא מדבר על... זה בדיוק מה שהוא מדבר על... הוא אומר, ניקח אנשים שמעולם לא נבחרו, והם יקבלו את כל ההחלטות. של נאום של לוגות שעבז, זה נאום קומוניסטי. אלדד יניב. זה הפוליטריון. סיבוב שהוא עשה מימיו אצל ברק. עדיין עושה. נכון, אלדד יניב משתמש פה בשפה של השמאל הרך החדש, זה שאלדד יניב מתיימר כנראה להיות המקדים של זמנו, וזה חלוקה של רעים וטובים. מי לנו, מי לצרינו, מי פסול, מי לא פסול. ופוליטיקאים הם פסולים, ומשרתי ציבור ליד בן ארי, נורית לזה, והם בסדר. יש לזה אידיאולוגיה מאוד ברורה. אני לחלוטין, זה הסיפור. טוב. אני חושב שאנחנו נצא לפרסומות, השתפרתם בסבב הזה, אבל יש עוד לאן להתקדם. אז אנחנו נעשה את זה אחרי שנחזור מהפרסומות, ואתם גם תחזרו, אנחנו ממשיכים ומשתפרים והולכים קדימה, פרסומות וחוזרים עם ליאת בן ארי ועוד דברים. ועכשיו, ליאת בן ארי והפרגולה, חשיפת ערוץ 20 ובועז גולן, קדימה. הפעם אנחנו מדברים על הבית הפרטי שבו הם מתגוררים במושב חירות. בין עבירות הבנייה, הוספת פרגולה שלא באישור, סגירת חלק מהגג ברעפים, במקום שאותו אסור היה לסגור, במקום עולה חשד לעבירות נוספות שלכאורה בוצעו בנכס. אוקיי, אופיר אמרה לי כאן משהו שהוא יש בו מן האמת, שזה פרגולה וזה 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 וזה. אז בואו נעשה קצת סדר עם ליאת בן ארי. אחד, זה הסיפור בראש העין, שם היא גם פיצלה את הדירה שלה בניגוד לחוק, בפרויקט שמי שהיה אחראי עליו זה הגיס שלה ועוד כל מיני דברים. עכשיו אנחנו מדברים על נושא אחר, וזה הבית שלה במושב חירות. אגב, המושב עם השם הכי יפה בארץ, חירות, זה ממש שם יפה. מסתבר לפי עוד פעם חשיפה של בועז גולן פה בערוץ 20, שגם בבית שלה היא ביצעה עבירת בנייה. עכשיו, מה הבעיה פה? שמדובר באישה שאחראית על כל האכיפה הכלכלית במדינת ישראל, הדמות הבכירה ביותר בפרקליטות בעניין הזה, והיא דורשת סטנדרטים מאוד גבוהים. אולי כדאי שתעמוד בסטנדרטים. חד משמעית, כדאי שהיא תעמוד בסטנדרטים. הנקודה הייתה לא שזה לא חמור, לא שזה לא זה. לא, זה בסדר לחשוב ככה, לא באתי לקנטר אותך. לא, אני חושבת שזה מאוד חמור. אגב, זה לא באמת כזה חמור. כאילו, אם יש עבירות חמורות, רגע, אם יש עבירות חמורות, רצח, אונס, פשיעה חמורה, זה חייב להיות בקטגוריה של הדברים הכי לא מעניינים והכי לא חשובים. אם יש חמור שזה פוגע באנשים, יש לא חמור, לא מעניין. אנחנו לא מדברים על הרף הפלילי. סיכום חיובי, אנחנו לא מדברים על הרף הפלילי. לא? בוא נראה.
אם אתה ראש ממשלה, זה אירוע אחר. רגע, חברים. רגע, שנייה, אני רואה שיש לנו אייטם ככה. לא, לא, לא. שי ניצן, יש לנו היועץ המשפטי לממשלה. היי, ספוילר, מה קורה? ליאת בן ארי, אבל מדהים שאין לנו את נתניהו. תקל אחורה, פה זה ערוץ 20, ואגב, זה המקום איך שאתה שומע את זה. יאללה, למה? אבל חבר'ה, אני רוצה... בוקר הייתי גם בגלי ישראל. הרמתי את הפטיש. אני רק רוצה לציין פה אירוע. בפעם הראשונה שיותם פה באולפן, אנחנו נחגוג את זה, שאמרת זה לא אותו דבר. כל הכבוד, ואנחנו נמשיך. תן לי מקום, קדימה. אין ספק שכשהדמות כזאת בחירה, זה לא משנה, ברף הפלילי, נכון, זה לא בעבירות החמורות, אבל בעניין המוסרי, את אמורה להיות מגדלור מוסרי. את זאת שטובעת אנשים אחרים על עבירות פחות חמורות מזה. את צריכה להיות מגדלור. עכשיו, העובדה שזה לא איזה בנתה מרפסת ככה בקטנה, לא שמה לב שהיא חרגה מהאישור. זה גם בבית שלה בראש העין, גם בבית שלה בחירות. זה דפוס. זה מראה לא רק על זה שהיא עברה על החוק, חושבת שהיא התעקרה תיק לנתניהו? אני... כן, ברור. לא, שאלתי תופי רגע. זה בכלל לא השאלה. לא, כאילו, האם זה שהיא אולי סגרה מרפסת בניגוד לחוק, לא יודעים, נגיד שכן, זה אומר שהיא התעקרה תיק לנתניהו? לא, זה ממש לא השאלה. זה לא... אני לא יודעת מאיפה הבאת את זה, לא אמרתי את המילה תיק ולא אמרתי תפרה. לא, אני אמרתי. הדבר היחיד, אז אני שמחה כשאיתמר ייתן לך לדבר, אני יכול להגיד את זה. אבל עכשיו איתמר נתן לי לדבר. אגב, אני רק אגיד מה רואים על המסך. מה שאתם רואים זה הפגנה מול הבית של בן ארי. אני מקווה שהלא בן שלה, האדם שהוא לא הבן שלה, לא יצא משם. שאלה המפגינים ואמרה, דברו ככה על אימא שלי. אני חושבת שזה, גם בראש העין וגם בחירות, זה מראה דבר מאוד בסיסי, שהיא בזה לחוק. היא חושבת שהיא מעל החוק, היא יכולה לעשות מה שבא. תראה, קודם כל, לגבי המוסרי, לא מוסרי, בעיניי זה בכלל לא מעניין. אלה הדרישות שאת דרשת כלפי האחרים, באלה תעמדי ואל תפצי מילה אחת מעבר לזה. הסיפור הוא בגדול, מעבר לכל הדברים שקורים שם, תשמע, אני עוד על מנגנון הפחד. איפה העמותה שהציעה 10 מיליון יותר על המכרז הזה, ולא נבחרה? איפה, איך, הרי האנשים האלה כועסים, נכון? הם רוצים לדבר, הם רוצים לפרוק, הם טעונים, הם הציעו 10 מיליון שקל יותר. תבין כמה פחד יש פה לדבר הזה, וזה מעבר לעמותה, הגישה את זה באמצעות עמותה. התקשורת הישראלית לא מדברת. אגב, אם אנחנו כבר בענייני, זה לא אותו דבר, התמונות שראיתם קודם מהפגנה מול ביתה של ליאת בן ארי, היא הפגנה שהמשטרה צמצמה, כי יש אנשים שמותר להפגין נגדם בכל מקום, בכל כמות, וחייבים להגן, ויש אנשים שאסור להם להפגין, ובטח שאסור להפגין מולם. עכשיו, השאלה אם נקבל את שלטון הקומיסרים של אלדד יניב, אם יהיה מותר להפגין מולם. אני חושב שגם אם לא ליאת בן ארי הייתה בתפקיד הזה, גם רחל אימנו הייתה בתפקיד הזה, היו מוצאים עליה שהיא הפקירה תינוק בנהר לחמש דקות ללא השגחה. למה אתה עושה עניינית אבל? זה תחקירים איתם. זה בוס גולן. זה תחקירים איתם. כן, כן, כן. לא משנה מי זה יהיה. בסוף השבוע פורסם כי נבדקות עדויות לפיהן פרקליט המדינה לשעבר שי ניצן שיבש חקירה לכאורה בכך ששיתף את המפכ"ל לשעבר דנינו כי שמו מופיע בחקירה סמויה. לפי העדויות שהגיעו לנציב תלונות הציבור על הפרקליטות, ניצן סיפר ב-2015 למפכ"ל דאז דנינו כי שמו עלה במחקרי תקשורת, ובהמשך הורה לאנשיו לעדכן את דנינו כי הוקלט על ידי אחד המוערבים בתיק אחר. במחש סברו כי מעשיו של ניצן סגרו למעשה את התיק נגד דנינו. חברים, אני צריך להתקדם, אני צריך להציג את האייטם, וזה האייטם שצריך להסביר אותו טיפה לצופים, והאייטם שאתם ראיתם עכשיו את הקטע הוויזואלי שלו, זאת חקירה או בדיקה שמנהל נציב הביקורת על הפרקליטות, דוד רוזן, זה לא משהו חדש, בעבר דוד רוזן כבר גילה ששי ניצן נקט באכיפה בררנית, לטובת יוחנן דנינו, וגרם לזה שחקרו ניצבים אחרים על אותה בעיה. מה עכשיו גילינו? שלא רק זה, אלא שיש עדויות שהגיעו לנציב רוזן, ששי ניצן הדליף פרטים מהחקירה שהוא מנהל ליוחנן דנינו כדי לסכל את החקירה. אולי זה גם איתם. מי המדליפים? רגע, מי המתלוננים עכשיו? אוקיי, ארי. לא, לא, רק מי המתלוננים? לא אהבתי את הפאשן. לא, באמת. לא, אלי, אני רק אצלי יוסיף שזה ראש מחש לשעבר, נכון? כן. סגנו וראש צוות החקירה. כן, זאת אומרת, אנשים מוסמכים שהם אנשים לא מיטה. אנשים שנגעו כן. בזה! לא, אבל אני אגיד לך, תראה, האייטם הזה, הוא מתקשר לאייטם הקודם, אפרופו אחד אחרי השני, כי פשוט הכל נראה אותו דבר. בסוף יש לך פה שכבת משפטנים שעושים את הכל במקפצה ולא חושבים שמשהו יכול לגוע בהם. עכשיו, זה ליאת בן ארי, הרי בסוף הבית זה נייר לקמוס של הכל.
ככה היא מתנהגת, וככה שי ניצן מתנהג, וככה מנדלבליט מתנהג, וככה מתנהגים, וככה אסתר חיות מתנהגת עם ניגודי העניינים שלה. כן, עכשיו את אסתר חיות. ואני אומר לך, שאני כאזרח, לא כמשפטן, כאזרח מאוד מודאג, שמערכת המשפטית שלנו מתנהגת בצורה הזאת. פשוט מפחד. אז אולי שווה שהליכוד נגיד יצביע בעד פסקת ההתגברות שימין האלו. אני פשוט, אני נדם שאני באמת, אני רואה איך באמת מפריע לכם, באמת, השחיתות, וזה שאנשים עובדים באזור יפה, אבל זה שהמשטרה, הפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה, כולם חושבים שראש ממשלה הוא עבריין. לא, אבל זה לא קשור. בתיקים 1,000, 2,000 ו-4,000, זה לא מפריע לכם, זה בקטנה, זה חפרות. אנחנו ראינו איך עשו את זה, ראינו איך בישלו את זה, ראינו על מה מאשימים אותו, איך עם ניר חפץ, עם פשפשים, עם לקחת טלפונים ליועצי ראש הממשלה על משהו מפגר, עם איומים על אנשים שמה הכניסו לו שם, על מה אתה מדבר? אז רגע, אני רוצה להבין, אז אני רוצה להבין. מה אתה, אתה עשו אותנו מפגרים? לא, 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 היא חפה מפשע עד שיוכח אחרת, ושי ניצן חף מפשע עד שיוכח אחרת. אותם סטנדרטים, כמו שאנחנו מצפים, שהשמאל הישר והנאור... השוואה תמימה ויפה. לא, זה הסיפור. אנחנו אומרים דבר אחד. גם שאתם רוצים להעמיד את נתניהו לדין, אתם חושבים שהוא עבריין? הוא עומד לדין, זה לא רוצה. סבבה, אחלה, הכל מצוין. אבל אנחנו נאמין לכם שזה אמיתי כשהסטנדרטים יהיו אחדים. אנחנו מדברים על אכיפה בררנית. אתה רוצה? תפעל באותה אגרסיביות נגד ליאת בן ארי ושי ניצן. משטרה, ואני לא פרקליטות, ואני לא צריך, אני לא צריך לפעול. לא, אני פעיל חברתי, חבר'ה. אתה מפספס פה, זה נורא חשוב. נורא חשוב, כי בסוף נבחר הציבור, גם עכשיו, אם הוא יעמוד למשפט, 3 מערכות בחירות, כן, הציבור אמר את דברו, ואמר שהוא מאמין שנתניהו חף מפשע, הוא תומך בו, רגע, פקידים, פקידי ציבור, פקידים משפטנים, הם, העם לא בחר בהם, הם נבחרו על ידי כאלה... לאחר שורת הפרסומים של קלמן ליבסקין בנושא ניגוד העניינים של השופטים, נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות פרסמה בסוף השבוע מסמך בו אמות מידה שמגדירות מתי שופטים צריכים לפסול את עצמם מלשבת בדין. הרשימה שפרסמה חיות כוללת גם מצבים שהיו בתחום האפור, בין היתר שופט שצריך להימנע מלדון לא רק בעניין שקשור לבני משפחתו וחבריו הקרובים, אלא גם בתיקים שקשורים למקומות העבודה של ילדיו ובני זוגם, ובתיקים של בני משפחה של מתמחים או עוזרים משפטיים. אנחנו רק נגיד, נאה דורש, נאה מקיים. אוקיי, אז אחרי שטיפלנו באישה הכי בכירה באכיפה כלכלית שעושה דברים נגד החוק, לכאורה, ואחרי שדיברנו על שי ניצן שמדליף מחקירות לחברים שלו, לכאורה, עכשיו נדבר על נשיאת העליון שישבה בדיון עם חברה שבעלה מייצג לא לכאורה, ומי יותר מתאים מבן אדם שפועל בניגוד עניינים ונפוטיזם, מלקבוע כללים של ניגוד עניינים ונפוטיזם, יותר מאסתר חיות, כן אופיר? רק אני חושבת שיש פה משהו אחד שאנחנו לא מדברים עליו, ובעיניי הוא הבדיחה הכי גדולה. היא ביקשה, מה? זה שכאילו יש לנו דמוקרטיה, אבל זה לא זה. הסיפור המצחיק באמת הוא שהיא ביקשה רשימת ניגודי עניינים, ואז אמרה, אבל אל תדאגו, זה מסמך עזר. זה להגיד, אתם יודעים מה? אתם יכולים להמשיך להשתין על הציבור. אני ביקשתי מכם למריטיים, אבל זה רק לעזר. בתכלס, תמשיכו להשתין עליהם חופשי, וזה באמת ביזיון. וזה כל כך מפחיד, כי בסוף מי שנפגע זה, שוב, זה הציבור, זה האזרח. כי בסוף אתה אומר, תשמע, אם ככה הם מתנהגים, אז אני לא רוצה לכבד את הפסיקות שלהם, אני לא רוצה לכבד את המשטרה שלהם, הם לא שלי, וזה מה שגורם לאנרכיה. בדמוקרטיה, שחיתות במערכת המשפט. בדמוקרטיה לא יכול להיות, אין מצב, גם על נבחרי הציבור וגם על פקידים, אין מצב שהחוק חל על אזרחים ולא חל על פקידים. זה לא דמוקרטיה, כן, יותר. אני פשוט חושב, תראו, בסופו של דבר אנחנו רואים פה קמפיין השחרה על כל הדמויות האלה, על מנדלבליט. מי עושה את הקמפיין? הימין? לא, על חיות, דבר איתי על חיות. נתניהו, לשכת נתניהו. קלמן ליבסקין ושם נתניהו. רגע, תקשיב. נתניהו ולשכת נתניהו עובדים, קמים בבוקר, לא מטפלים בקורונה, לא בכלכלה, לא במובטלים, לא בעצמאים. קמים בבוקר. איזה תחקיר אנחנו יכולים למצוא על מנדלבליט? מה קורה עם שי ניצן? איזה פרגולה סגרה ליאת בן ארי? מה קורה עם אסתר חיות? אני מבין, אבל יותם, דבר איתי... יותם, אבל דבר איתי על אסתר חיות... שנייה, רגע. כן, זו השאלה שלי. האם קלמן ליבסקין, לשיטתך, משתף פעולה עם אנשי נתניהו שעושים את זה. קלמן, אני אגיד לכם מה, הוא שומע את הכל מלשכת נתניהו, והוא רץ לחפש תחקירים. קלמן זה בן אדם, קלמן זה בן אדם שב-2011, באחד המחאות הכי גדולות בהיסטוריה של מדינת ישראל, כותב מאמר, כל האוהלים נראים אותו דבר, המחאה הזו ממומנת, מישהו קנה לכולם פה את האוהלים. מה הקשר אבל?
זה בן אדם שמחפש מתחת לבלטות בכל חומרים. האם קלמן כתב משהו לא נכון? בוודאי. קלמן טען שהמחאה של 2011 מונעת מלמעלה. על אסתר חיות, האם הוא כתב עובדה אחת לא נכונה? אני מדבר איתך על רוח המפקד, ורוח המפקד אומרת, אני אצביע על החשודים, ואתם תרוצו ותמצאו עליהם בשר ותמצאו עליהם תחתם. אני אתן לך את צעקי. אני אגיד לך משהו, פליישמן, גם עליך, יום אחד ימצאו חומרים. אחי, עליי לא צריך לחפש. עליי לא צריך לחפש, חברים. אם אתם מחפשים חומרים, זה די פשוט עליי. תמצאו על האובססיה שלך, אבוקדו. אובססת האובוקדו שלך, ימצאו עליך דברים. לא, אני רק רוצה, אני רוצה אבל להגיד לך דבר אחד אמיתי עכשיו, מעלה, אוקיי? בבקשה. קבל את כל מה שאתה אומר, כאילו... לא חושב שהוא לא עיתונאי טוב, אגב, עיתונאי מבריא. עובד. אני אגיד לך גם על הציבור הרחב בסוף. להגיד, כשאתה מחבר את קלמן לדבר הזה, זה לא רציני. למה זה לא רציני? כי על קלמן... תעמוד מאחורי הטענה שלך. אני אומר, כי קלמן, כל מה שהוא עשה בשבועות האחרונים, זה להביא עובדות בדוקות אחת אחרי השנייה, ואתה חוזר לי למאמר שלו מ-2001. כן, ארי. בא יותם פה, הציג פה באמת ידיעה נרחבה באמת על, על, על כליות ולב של באמת של עשרות אנשים לכאורה, כאילו לפי ראש ממשלה, עיתונאים. מעניין שהקונספירציה שתופרים תיק, רגע, זה אתה יודע, רגע, שנייה, אבל אני רגע, לא יודע. אנחנו המשפחות השכולות מפורום בוחרים בחיים, שוב פעם נוכחים לראות שהיועץ המשפטי לממשלה והסגנים שלו, דינה זילבר ושאר הסגנים מתחתיו, מעקרים כל חוק שהוא נגד המחבלים. זה לא חוק נגד איזה ערבי מסכן שנשקו אותו מאיזה מקום. חוק שאמור להרתיע את המחבל הבא. אוקיי, לפני שאני אסביר את זה, ארי, רק תהיה מה שרצית קודם. אז במילה? רק מילה, אני חושב שיותם הוא דוגמה טובה ליקום המקביל שמייצר את התקשורת הישראלית, עם קצת הניתוק שאתה... אוקיי, בוא נחזור ל... של העולמות. בוא נחזור ליקום שלנו. מה שאתם ראיתם עכשיו זה את אביה של שיר חג'אג' שנרצחה פה בירושלים על ידי מחבל, ועוד פעם אנחנו חוזרים לקלמן, כי הוא פרסם בסוף השבוע טור שמראה איך חברי הכנסת לקחו חוק שאמור לשלול זכויות סוציאליות ממחבלים שניסו או היו שותפים ברצח ישראלים, והמשרד היועמ"ש, יחד עם אריה דרעי אגב, פשוט לקחו את החוק הזה ורוקנו אותו לחלוטין מכל, באמת מכל דבר, וזה עוד פעם הכאב. אני כבר לא יכול לראות את ההורים של שיר חג'אג', כי הכאב שהם כל פעם מראים על הדברים האלה זה בלתי נסבל. כן, מתן? אגב, אלה שהמשפחה, הבן אדם שרצח את, את שיר השם ייקום דמה, גם הוא מיצור בייר, כן? הוא בן אדם... כל המשפחה הזאת, כל מה שמנסים לעשות זה לפתור את הבעיה הזאת של גירוש מחבלים. וכל, אגב, בכירים במערכת הביטחון כל הזמן מדברים על זה שזה דבר שהוא מאוד מרתיע. ופשוט זה לא יאומן שמדיניות הביטחון של מדינת ישראל מנוהלת על ידי משפטנים. זה דבר שפשוט שופך דם, אין הרתעה, וזה... זה, אין מילים לראות את זה שוב פעם ושוב פעם. עכשיו, הציר עוקף דמוקרטיה הזה, שממשלות זרות כל היום מממנות פה ארגונים, שולחים לבגץ, ואז בגץ והמשפטנים עוצרים את הנבחרי הציבור, ועכשיו אנחנו מגלים שזה גם היועץ המשפטי לממשלה ביחד. זה פשוט, אין מילים, אין מי שעצור את הטרור. טוב, תשמע, האמת שקודם כל הטור הוא מדהים, באמת, אין דרך אחרת לתאר את זה, וקודם כל, כאילו, סתם, אתה רואה, נגיד, את שושבין הסיפור, אריה דרעי, שהח"כים העניקו לו את הכוח במסגרת היותו שר פנים, אתה פשוט רואה את מנדלבליט סוחט אותו, כי אנחנו כולנו יודעים שהוא הרי צריך... תסביר, מה זה סוחט? אוקיי, נגד אריה דרעי יש חקירה שמנדלבליט אמור להכריע אם הוא סוגר את התיק, או בעצם מגיש אותו לכתב אישום, ואז אנחנו יודעים שדרעי צריך להתפטר מהממשלה. התיק הזה זה על עבירות מס, או איזה קשקוש כזה או אחר. הדבר הזה נמשך כבר למעלה משנתיים, לא ברור גם למה הוא נגרר. כאילו אתה אומר שהיועץ המשפטי לממשלה מחזיק את התיק הזה, אני... כדי שיוכלו לתמרן את הרמדר. באופן כללי, לא... במקפרה, הוא פשוט עופר אותי. תראה, קודם כל אני לא יודע למה הוא מחזיק אותו, עובדתית הוא מחזיק אותו. ועכשיו מה אני רואה בסיטואציה הזאת? שאריה דרעי מתנדב להעניק את הסמכות שלו, איך קוראים לזה? מתנדב להעניק את הסמכות שלו ליועמ"ש. ורגע, במילה, מכיוון שכל הימין פה באמת אין להם הרתעה, אז מתן, גם לך אין הרתעה. אם מנדלבליט ככה מפרפר את הציבור, אז אין לו הרתעה ממך. אני רוצה להסכים שנייה עם מתן בכמה דברים. באמת, למשפטנים אולי יש יותר מדי כוח, באמת עמותות זרות שמתערבות לנו פה בעניינים זה ביזיון. אבל אני חושבת שאתה מוריד אחריות מהממשלה שלנו. אנחנו הצבענו לממשלת ימין, כולנו חוץ מאווז אחד פה, מה לעשות, כולנו הצבענו לממשלת ימין. בסוף, יש פה שר בממשלת הימין הזאת, אריה דרעי, שתחת כל עץ רענן, אומר, אני שומר על נתניהו, אני ימין, אני יותר ימין מימין, ובסוף הוא זה שרוקן את החוק הזה מתוכן, הוא זה שרוקן את החוק לגבי פקדון המסתננים מתוכן. לא, גם מסילבן שלום, אגב, כשהיה מטורף. العبور مستمر ولم يتوقف طوال على الأقل خمسة أيام بالصورة وبالكثافة التي نشاهدها.
هذه الفتحة، هذه الثغرة في جدار الفصل العنصري تفصل مناطق الضفة الغربية عن مناطق عام 48، وهذا الجدار جاء أساساً لمنع الفلسطينيين من الدخول إلى المناطق الفلسطينية في الداخل عام 48. אוקיי, מה שראיתם עכשיו זה תמונות מאזור טול כרם אתמול, גדר הפרדה באזור טול כרם. מסתבר שגם הפלסטינים, בני דודינו פחות אהובים, בוא נגיד ככה, אוהבים ללכת לים, והם בהמוניהם, כמו שראיתם, חוצים את הגדר. יש שם אגב גם חיילים שעומדים לאט. אני מודה שאני לא ממש יודע מה אני חושב על האייטם הזה, כי יש בו גם משהו משעשע וגם משהו אנושי בעיניי. כמעט חמוד, לא? כן, ואולי אפילו קצת, עם טיפה תקווה שמישהו ייפול לאסימון ונבין שאפשר לחיות. הם יכולים לחיות איתנו, יוכלו לבוא לים, תניחו את הנשק. עוד בחיינו, כן, לתת על זה, זה. אני חושב, תראו, שב"חים לא צריכים להיות בישראל, בסדר? אנשים שאין להם אשרה להיות בישראל לא צריכים להיות בישראל, בשביל זה יש משטרה, יש צבא, מי שהוא פה בלי אשרה. וזה גם מסוכן ביטחונית, אגב. נכון, מהרבה סיבות, מי שלא צריך להיות פה לא צריך להיות פה, זהו, קייס קלוז. אבל אנחנו יכולים להגיד גם, תראו, מכל הדבר הזה, כאילו, אני לא שומע שקורים הרבה תקריות חמורות. אני מסכים איתך, זה לא... אקדם של יהודי אחד שישפך. בסדר, גם אם הוא יהיה ערבי, זה לא משנה. לא צריך, אדם לא צריך להישפך. אם אנשים רוצים להגיע לים, אני מקווה שהם יצליחו להגיע לים. ובעיקר, הייתם אז מזכיר לנו שאנחנו צריכים להישאר פה לגור ביחד, הקורונה סגרה את השמיים, כולנו פה אחד על השני, אנחנו צריכים ללמוד להסתדר, ויפה שם. אוקיי, אחרי שאני גם שיחקתי תפקיד השמאלני פה עם יותם. יפה, זה היה בול. לא יודעת מה זה מזכיר לך שצריך לחיות פה בכיף. לי זה מזכיר שאיבדנו כל טיפת הרתעה. עומד שם הכתב של אלארד, מדווח על זה כאילו ביום כיף בממדיון של ג'זירה, סליחה, נראה לי זה, לא משנה. עומד שם כאילו זה יום כיף בממדיון, והוא מסתכל על הילדים בדרך לחסה כיף. הוא לא שוטר, מה את רוצה ממנו? בסדר, אבל אני מדברת עלינו. יש שם חיילים של צה"ל, יש שם תצפיות, אני משלמת הרבה מהמיסים שלנו כדי שיהיו שם תצפיות, ובסוף אנחנו רואים את הבדיחה הזאת. תחשוב מה יושב בן אדם בעולם. אם רק הייתה ממשלה ימנית, אם רק היה ביבי ראש הממשלה. הביקורת היא על הממשלה שלי, חד משמעית. אני גם מתייחס לנקודה שלך. אגב, אנחנו גם בכף המחקר שלי, אם תרצו, הראינו שגם אלה שנכנסים עם אשראי כניסה, עם אישורי כניסה, המשטרה לא יודעת מי יוצא וכמה יוצאים ולמי שעבר פלילי. כלומר, אנשים נכנסים פה לעשות גם מסחרה בסמים, ואף אחד לא יודע. לא, אגב, לא, זה אני אומר לך גם מידיעה שהרבה מאוד שנים מערכת הביטחון העדיפה להרים ידיים, כי זה כאילו משחרר שסתום ונותן להם. נכון, וגם פה, בוא, אם צה"ל היו נותנים לו פקודה לעצור את זה, היו עוצרים את זה. עכשיו, אני אגיד לך דבר אחד. זה באמת מאוד מדאיג שראש הממשלה על הדברים האלה ושר הביטחון, כן, הם לא דופקים על השולחן ועוצרים את הדבר הזה. עכשיו, הדבר הזה הוא מסוכן מכמה דברים. קודם כל קורונה, בית טרור, ג' פלילי, וצריך לעשות את זה. זה פשוט בושה וחרפה שצריך לעשות. וואי, כמה אני שמח שאנחנו יכולים ללכת לים. אגב, הנה, הייתה עובדה קטנה, ביום שאחרי ההתנתקות, הרבה מאוד מהפלסטינים בעזה הגיעו אחת הפעמים הראשונות לים, הרבה אנשים שלא היו להם נגישות לים, טבעו ביום הזה בין 8 ל-18 אנשים. סתם שתדעו, כדי ללמד אותם גם שחייה לפני שבאים לים. ועכשיו אנחנו נצא לפרסומות, סליחה, נצא לפרסומות ונחזור עם הסבב האחרון של התוכנית, פרסומות וחוזרים. חזרתם אלינו, ואנחנו עכשיו נתקדם למינוי מפקד אוגדה 98, תת-אלוף עופר וינטר. מי צייץ? טוב, הנה זה יוסי יהושע, כתב הצבאי המשובח של ידיעות אחרונות. זה היום מסע שם נגיל ואני שמחה בו. כך פתח תת-אלוף עופר וינטר, שהוא אגב בוגר המכינה בעלי, את נאום כניסתו לתפקיד מפקד אוגדה 98. השם תן בי ענווה, תן גבורה. ותן בי את חוכמת הלב על מנת שידע להוביל את האנשים הללו והאתגרים הניצבים לפנינו. עכשיו שני דברים, אנחנו הלכנו והסתכלנו באתר צה"ל, אנחנו ניתן להם את הקרדיט כי עוד לא ביקשנו את תגובתם, אבל משום מה המשפט, זה היום מסע של נגיד ואני שמחה בו, לא שם. משום מה נשמט מדבריו של עופר וינטר, אבל אנחנו נבדוק את העניין הזה ככה. רק אבל אני כן רוצה על העניין הזה בגלל שאופיר פה, אופיר המצטיינת שלנו מאוניברסיטת קולומביה. וואה, איזה מחייך. לא, למה אני רוצה לשאול אותך? כי בארצות הברית, משפטים כאלה שמערבים את אלוהים, או איזושהי ישות רוחנית, גם מקציני צבא, גם מפקידים, גם מפוליטיקאים, זה דבר שהוא כמעט יומיומי ומתקבל. בארץ משום מה זה לא עובד. על השטרות, in God we trust. כן. כאילו, טוב, זה ממש... טוב, זה הבונים החופשיים, זה הסביר. זה חד משמעית. אני חושבת אבל שזה ביזיון. זאת אומרת, אם היום קצין אחר,
היה אומר, אני לקחתי את ההשראה שלי ממצביא כזה או אחר, או ממנהיג כזה או אחר, ותודה שהוא נתן בי את החוכמה הזה, אף אחד לא היה חותך את זה. בא בן אדם דתי, גם בסוף צריך לזכות, שמה, אני לא אדם דתי, אני לא הייתי כנראה מתבטאת ככה, אבל בסוף הזכות קיום שלנו כאן היא על ערש הדברים האלה. וזאת הסיבה שהוא אמר את זה, וזאת הסיבה שאני צריך לכבד את זה, וזה פשוט, אם חתכו את זה בכוונה, זה באמת ביזיון. ובתור מישהי שהייתה ככה במערכת יחס הצבאית המשומנת היטב, אני מאוד לא אתפלא אם זה בכוונה. נראה לי שזה פשוט מלא חילונים צפון תל אביבים כזה שיושבים במערכות האלה, והרדארים שלהם קופצים פי כמה כשהם כאילו... זה הוא הסתבך מלכתחילה. כן, כאילו, כי קופץ להם וינטר ופסוק דתי, וזה כאילו הכי רחוק מהם, והאירוע רגיש, ונראה לי כאילו... פשוט כאילו, המון חוסר תקשורת בהבנה בסיסית של טל וינטר. 98 היא אחת מהאוגדות החשובות של צה"ל, היא נחשבת אוגדה מיוחדת, ותהיה חשובה מאוד במלחמות הבאות. אפשר לסכם ש... אנחנו כולנו צריכים שהוא יצליח. ממש. בטח. יצליח, הצלחתו, הצלחתנו. אם זה מה שיגרום לו להצליח, אז יאללה. בעזרת השם, מה שנקרא. חברים, עשור שנים לחורף המוסלמי, האביב הערבי, איך שקוראים לזה, מיליוני הרוגים במזרח התיכון, עשרות מיליוני פליטים, אלפי, מאות אלפי יתומים. זה המרחב שלנו. בנוסף לזה, הפגנות בכל העולם עכשיו עם הקורונה, העולם הזה במצב מאוד קשה. ומדינת ישראל היא מגדלור, היא משכן של אור מדהים שהולך מחיל אל חיל באמת בניסים גלויים. בואו נשמור על המקום הזה ולא ניתן לקיצונים להרוס את הדבר הנפלא הזה. הקורונה מאלצת את ראשי הערים החרדיות להתמודד עם אתגרים חדשים שלא הכירו. כל הקורונה הזאת שמשנה את אורחות החיים של קהילות שהן גם ככה סגורות. מי ששם ככה מפתיע בנשיונל הזה הוא מאיר רובינשטיין, ראש עיריית ביתר עילית, שבעצם התאים את הטיפול לעיר, אחת, ערכות שבת למלוניות קורונה, תוכניות חינוך בטלפוניות, וגם ערכות ספרים למשפחות ברוכות ילדים, מענה פשוט, סטייל ביבי, ניתן לכם, אבל זה עובד, כי זה מה שהציבור צריך עכשיו. טוב, ב-24 שעות האחרונות עברנו מאולי לבחירות, לאוי ואבוי בחירות, לאוי ואבוי, אנחנו ממש ממש שם. אז אם כבר אנחנו מפרקים את הממשלה, למה תקציב חד-שנתי או דו-שנתי זו סיבה לגיטימית? ונגיד, ההצעות, מה שיקראו להם ההטרלות של ימיניה, כמו ביטול חוק ההתנתקות מצפון השומרון, הם לא דבר לגיטימי. למה דברים כמו פסקת ההתגברות והגבלת הכוח של בג"ץ הם לא עילה לגיטימית לפרק את הממשלה? למה לא אידיאולוגיה? המערכת הפוליטית נערכת כבר לסיבוב הרביעי של הבחירות, ולמעשה כולנו מבינים שהדבר המרכזי הוא המשפט של נתניהו. צריך להבין, הפרקליטות, היועץ המשפטי לממשלה, המשטרה, כולם חושבים שנתניהו עבריין בתיקים 1,000, 2,000 ו-4,000, ונראה שנתניהו לא נערך למשפט שלו. שלב ההוכחות ממש נמצא מעבר לפינה, ונתניהו פשוט לא הכין כתב הגנה. חוץ מלייצר תחקירים על כל האנשים שטובעים אותו, נראה שכתב ההגנה שלו הוא שהשופט בן זונה. וממילים יפות כאלה אנחנו נעבור לדמות שהיא באמת מלאך ברמות הכי גבוהות, הרב הדין אבן ישראל שטיינזלץ, שנפטר בסוף השבוע בגיל 83, שהיה דמות מרתקת, אני ממליץ לכולכם לקרוא, אבל אולי ההישג הכי גדול שלו, ורבים מכונים אותו הרש"י של דורנו, זה הנגשת התלמוד הבבלי בדרך בהירה ונהירה לכל עם ישראל. זה כולל תלמידים כמוני שהיו צריכים את זה כדי לעבור את הבגרות בגמרא. והמוני המוני המונים, זכר צדיק לברכה, הרב שטיינזלץ. בשלב הזה אנחנו ניפרד ממתן פלג, תודה רבה לך. תודה רבה, היה כיף. אוי, כולם רדומים פה היום. כן, כפיים, כן. אופיר דיין, אופיר דיין, ארי גלר ויותם, תודה שהיית איתנו, היה בסדר. שמחה רבה, כן. מצוין, מחר. אני אדרג אתכם באפליקציה. אוקיי, מחר גם פטריוטים יהיו כאן.